ההוכחה הראשונה הייתה הנוקשן החמוד הזה בדמות אריה, הוא ייראה כמעט כחדש אחרי שאלכס ייקח אותו לחמישה ימים במעבדה. טוק טוק משם, אני... איזה כלב חמוד. לכלב אני סולח אגב, לא לבני אדם. זה הדדי. והנוקשן הנוסף כמובן מייצג את הדלת השנייה, השתמרות שלו מעט יותר טובה. הוא עשוי ביציקת ברונזה חביבה. אנחנו נלמד אחר כך, האם מדובר? תורימה אינטרימו הדפרה תורימה אמנו, אמנו לנצירי לנצירי מו תורימה